השבוע בסדר חברתי. הקסאמים מאחורינו והקריאה להידברות נשמעת. יש את התקשורת שמעצימה את זה. מאשימה אותם, רק הם אשמים. הם עושים לנו את זה. הם שונאים אותנו. הכל אשמתם. אין פרטנר לשלום? על יוזמת השלום הערבית. כל מדינות ערב תקיימנה יחסים דיפלומטיים נורמליים עם ישראל. מה הקשר בין שלי יחימוביץ', אורי אורבך וניצן הורוביץ? אני חושב שמה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זה שאת המקום של צה"ל תפס ערוץ 2, או לצורך העניין תפסה התקשורת. הערוץ הראשון, עבודה עיתונאית או יחסי ציבור להתנחלויות? התפרעויות בשומרון גם היום, התנחל מפצע קל מאבנים שידעו לעברו פלסטינים במהלך אימותים סמוך למאחז אש קודש. אפרת מקבלת פרס, הפוליטיקאים מברכים. אין שום הצדקה לתת פרס לעמותה שנכנסת לאנשים לרחם. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מבצע עמוד ענן כבר מאחורינו, אך ביישובי עוטף עזה יש מי שמרגישים שדבר עוד לא נגמר, וסבב האלימות הבא כבר מעבר לפינה. לפני שיתחיל, מבקשים חלק מהתושבים לומר, יש חלופה אחרת. קבוצת קול אחר, המורכבת בעיקר מתושבי האזור, ממשיכה בפעילותה. במפגש האחרון התקיימו מעגלי שיח שמטרתם שמירה על ערוצי תקשורת פתוחים עם תושבי עזה. My whole life in Gaza and throughout my life I have witnessed attacks and destruction of people's homes, people being killed and violations of human rights. That despite this extremely difficult situation, we are still holding on, waiting for the siege on Gaza to end and hoping with it the 45 years of occupation will also leave our lives once and for all. יש את התקשורת שמעצימה את זה, מאשימה אותם, רק הם אשמים, הם עושים לנו את זה. הם שונאים אותנו, הכל אשמתם, הם זורקים, הם פוגעים באזרחים, הם, רק הם. ואז כשיש קול אחר שנשמע, זה מכעיס את כולם מסביב. אותו כאב, אותו פחד שנוצר מהטילים ביחד עם התוצפת של התקשורת, גורם לכך שאנשים שונאים, אנשים מאשימים אותם, והקול האחר מושתק. אנחנו נמשיך לתת במה לקולות המושתקים והחשובים האלה. אין פרטנר לשלום, כך משווק לנו הכיפאון המדיני כבר למעלה מעשור. אך האם באמת אין פרטנר? יוזמת השלום הערבית שזכתה לתמיכת רוב מדינות ערב עוד בשנת 2002, מחכה ליד מושטת. ממשלות ישראל מתעלמות ממנה, אך חלקים בציבור הישראלי דווקא מאמינים בפוטנציאל הגלום בה. תנועת לוחמים לשלום יזמה כנס בנושא. אם ממשלתכם תוותר על מדיניות הכוח והדיכוי בשטחים, ותאמץ שלום אמיתי, אנחנו, העולם הערבי, לא נאסס לקבל את זכותו של העם הישראלי לחיות בשלום ובביטחון עם שאר עמי האזור. למחרת, כל המדינות האלה מצביעות על תמיכה ביוזמת השלום הערבית, בתמורה לנסיגה ישראלית מהשטחים במסגרת הסכמי שלום, כל מדינות ערב תקיימנה יחסים דיפלומטיים נורמליים עם ישראל. הרעיון הזה של הלאומנות הערבית, הלאומיות הערבית, הנאצריזם של שנות ה-50 וה-60 פשוט לא קיים יותר, וכל מה שהם רוצים זה מה שאנחנו רוצים. תנו לנו שקט, תנו לנו חיים טובים, תנו לילדים שלנו חינוך טוב, תביאו אוניברסיטאות מהעולם ותנו לנו להתקדם, ובואו נתעמת עם הבעיות האמיתיות שיש לנו בציבור. היוזמה הערבית לא פסחה כמובן גם על סוגיית הפליטים. The Arab Peace Initiative gave Israel the right to veto the right of return by saying that agreed when the Arab Peace said agreed upon solution it gave Israel the right to say no return to inside Israel or to say we can accept the return of symbolic number of refugees but it is at the end up to Israel because it's agreed upon solution. לאחרונה הודיעה מפלגת מרץ כי היא מאמצת את מתווה יוזמת השלום הערבית כחלק מתוכניתה המדינית. האם מרץ היא הסנונית שמבשרת את בוא האביב באיחור של עשור? את הפאנל המלא בנושא יוזמת השלום הערבית ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית.
מה מניע אנשי תקשורת לשנות את תפקידם? קריסת הענף או תחושת השליחות החברתית? על תופעת המעבר של אנשי תקשורת לפוליטיקה, בכתבה שהכינו רודריגו גונזלס, נעמה מן וזיו ברדפלד, תלמידי החוג לתקשורת במכללה למנהל, יוצאים מהקופסה. האם המעבר ממבקר למבוקר יעבור בשלום, יעבור להם באופן טבעי? האם הכלים שהם רכשו בעולם התקשורת יכולים לעזור להם איכשהו בעולם הפוליטי? האם מדובר במגמה או בטרנד חולף? האם הם יצליחו להשתלב, לשנות ואף ליצור הגדרה חדשה למי הוא פוליטיקאי? בוודאי לא תזיק לפוליטיקה הישראלית. כמו שהפוליטיקה הישראלית היום נראית ונראתה בכנסת האחרונה, אני חושב שדווקא כניסתם של אנשים מוכשרים מתחום העיתונות תהיה תרומה חיובית. אם אנחנו חושבים מי היו הפוליטיקאים שבעצם, מי היו האנשים שהלכו לפוליטיקה בעבר, היו הגיבורים שלנו, בדרך כלל אנשים שבאו מן הספרה הצבאית. הם היו הגיבורים בציבור הישראלי ובאופן טבעי הם נקלטו בסביבה הפוליטית. אנחנו חשבנו עליהם, חברה הישראלית תפסה אותם כאנשי ביצוע. אפשר לקפוץ למסקנה נבהרת מדי אולי, שהם מחפשים לברוח מספינה טובה ולמלט את עצמם ולמצוא לעצמם איזשהו ג'וב שיש בו שכר לא רע, בטח ביחס למה שהם הרוויחו כאנשי תקשורת. אני חושב שמה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זה שאת המקום של צה"ל תפס ערוץ 2, או לצורך העניין תפסה התקשורת. הגיבורים שלנו הם הסלבריטאים, הם האנשים שמבקרים אצלנו בסלון ביום יום, ובסופו של דבר, באופן טבעי, אלה האנשים שהולכים לפוליטיקה. אני לא אומר את הדבר בציניות, אני חושב שההצלחה של עיתונאים לעבור לפוליטיקה היא הצלחה מובנת כשאנחנו חושבים על המקום שלהם בדמיון הציבורי, המקום שלהם בתפיסה של האנשים. אפשרות אחרת היא גם מתסכלת במובן מסוים. היא אפשרות שהעיתונאים האלה הגיעו לתודעה שהיכולת שלהם להשפיע בספירה שבה הם פעלו קודם, קרי בספירה הציבורית התקשורתית, היא מאוד מאוד מוגבלת. אני לא הייתי אומר שהמעבר של אנשי תקשורת לפוליטיקה הוא בבחינת מהפכה. אני חושב שזה תהליך שאנחנו רואים אותו כבר הרבה מאוד שנים, כשבעצם הייצוג, שבעצם הדימוי, שבעצם הרעבה מחליפה כל דבר אחר בשיח הפוליטי. ובעצם מה שאנחנו רואים זה שאנשים שדיברו פוליטיקה על המסך, עוברים לדבר פוליטיקה בכנסת ובממשלה. אבל אני לא חושב שאנחנו מדברים על מהפכה, אני חושב שזה שני צדדים של אותו מטבע. גם פוליטיקאים הפכו להיות אנשי תקשורת, ובאופן טבעי אנשי תקשורת הופכים להיות פוליטיקאים. אני לא חושב שזה מהפכה, אבל זו בהחלט מגמה שהיום קצת מתעצמת. ראשית היא לא מהפכה כי זה היה גם בעבר, אולי לא בממדים האלה, אבל זה היה גם בעבר. אפשר לראות את אורי אבנרי, שהעיתונאי שהפך לחבר כנסת, אפשר לראות טומי לפיד, עיתונאי שעבר והפך להיות חבר כנסת, וגם שלי חימוביץ', זה היה לפני 7 ומשהו שנים, אז זה לא לגמרי חדש. המגמה מתעצמת. המגמה גם מתעצמת אצלנו ביחס למדינות אחרות בעולם. גם שם התופעה מוכרת, יש הרבה מאוד עיתונאים במדינות שונות בעולם שהפכו להיות פוליטיקאים, וחלק מהם הגיעו גם לעמדות מאוד בכירות, אפילו מועמד לנשיאות בארצות הברית. זאת אומרת, זה לא תופעה חדשה, מה שאפשר אולי לזהות עכשיו זה שהיא הרבה יותר חזקה, הרבה יותר עוצמתית מה שהייתה בעבר. התחלנו את המסע הזה עם שאלה גדולה, מדוע אנשי תקשורת עוברים לפוליטיקה? הציניקנים יאמרו שזה בעקבות מצבה של תעשיית התקשורת. אחרים יאמרו כי הם הגיעו לשיא כאנשי תקשורת, ואפשר לומר שאולי הם גם חיפשו את הבמה הזו מלכתחילה. התקשורת נמצאת במצב תדמיתי היום ונורא. הפוליטיקה מעולם לא הייתה זירה זוהרת. ומעניין יהיה לראות האם כל הגל הזה ישפיע על אחד העולמות. האם עולם התקשורת יהפוך להיות העולם שבו נולד הפוליטיקאי המשפיע הבא של ישראל? או שעולם הפוליטיקה ידחה אותם ונחזור לאותו מעגל ישן ומוכר לנו? יהיה מעניין לפגוש אותם פנים מול פנים, להבין את המניעים למעבר, לבדוק האם אותם פנים יהיו בשנים הקרובות הפנים המשפיעות בחיינו. וכמובן, הכי חשוב, ננסה להבין מדוע הם יוצאים מהקופסה. את הכתבות הבאות בסדרה ניתן יהיה למצוא באתר הטלוויזיה החברתית. בשבועות האחרונים סערו הרוחות באזור הכפר קוסרה בגדה.
200 עצים ששתלו תושבי המקום בשבוע שעבר נחרטו על פי החשד על ידי מתנחלים. באירוע אחר הותקפו חקלאים פלסטינים מהכפר ג'לוד כשאיבדו את אדמתם. האירועים זכו בסוף השבוע לכתבה במסגרת חדשות השבת בערוץ הראשון. התפרעויות בשומרון גם היום, מתנחל נפצע קל מאבנים שידעו לעברו פלסטינים במהלך אימותים סמוך למאחז אש קודש. כמויות של ערבים, כמויות של ערבים יורדים ואני ממש שומעת אותם צועקים, אללה אכבר. הפלסטינים מוצגים לכל אורך הכתבה כיוזמי המאומות. טענותיהם מוצגות דרך התיעוד של בצלם שנתפס לצופה כפרו-פלסטיני. לעומתם, טענותיהם של המתנחלים מוצגות באמצעות תיעוד שצולם על ידם ובליווי רעיונות של הערוץ הממלכתי, דבר המעניק לצופה תוקף של אמת עיתונאית. בכתבת הערוץ הראשון אין הזכור לכך שצהל והמינהל האזרחי קבעו שחלקת האדמה בין הכפר ג'לוד לבין המאחז אש קודש שייכת לפלסטינים ואסרו כניסת ישראלים למקום. פרט חשוב זה, כמו גם הרקע הכללי של עקירת עצי הזית של הפלסטינים שבוע קודם, כלל לא מובא בכתבה. הערוץ הראשון מביא סיפור מוטה, מגמתי וחד צדדי במקום להיצמד לעובדות. עד לסגירת המהדורה, טרם התקבלה תגובה רשמית מהערוץ הראשון. ולנושא אחר, אגודת אפרת, המשכנעת נשים יהודיות להימנע מביצוע הפלה מלאכותית, שוב בכותרות. השבוע העניק העיתון הדתי-לאומי בשבע פרס לעמותה במסגרת כנס ירושלים שבהפקתו. לכאורה מדובר בפרס שולי מטעם עיתון, אך רשימת המשתתפים שכללה בין היתר את שר החינוך, השר להגנת הסביבה ויושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת, מראה אחרת. זה מאוד מאוד חבל לי שנבחרי ציבור לא נענו לדרישות שלנו לבטל את ההשתתפות שלהן. בעצם בזה שהם מגיעים לפה הם נותנים אישור לפעילות של אגודת אפרת, וגם אני חושבת שהם לא מבינים את המסרים הנוראיים שעמותת אפרת מעבירה. רבים שלא יוכלו לעבור בשתיקה על ההכשר שמעניקים נבחרי הציבור לעמותה, קידמו עצומה נגד הענקת הפרס ויזמו הפגנת נגד מול הכנס בירושלים. הרכב הוא שלי, הבחירה אצלי! הרכב הוא שלי, הבחירה אצלי! אני כאן כי אני מתנגדת באופן נחרץ לזה שאיזשהו גוף ממומן ועם מנגנון משומן היטב יקבל החלטות בשביל נשים פרטיות וישפיע עליהן למען אינטרסים שהם לא האינטרסים שלהן. אני בעד זכויות אדם ואני חושבת שכל אישה זכאית להחליט על הגוף שלה ועל הרעיון שלה. הרעיון של האישה הוא לא ציבורי, הוא פרטי. ואין שום הצדקה לתת פרס לעמותה שנכנסת לאנשים לרחם. ההתנגדות הזאת לא מפחידה אותי, היא בסך הכל מחזקת אותי. ואני רוצה לומר לכולם שההתנגדות הזאת היא להפך, היא רק גורמת לאגודת אפרת להציל לא 54,000 ילדים, להציל 100,000 ילדים. האם גם הפעם מוכנים נבחרי הציבור לרמוס את זכות הנשים על גופן למען רווח אלקטורלי? ועוד על זכויותיהן של נשים. נמאס לכם שכלי התקשורת עמוסים בדימויים מבזים של נשים? שאחת מחמש נשים תאנס במהלך חייה? שאחת משלוש תותקף מינית ושכל אחת מוטרדת מינית? האם לגיטימי שסוגיית הביטחון הפיזי לילדות ולנשים לא עלתה כלל לדיון במערכת הבחירות הנוכחית? ביום שישי הקרוב התקיים הייד פארק ובו תושמע קריאה לנבחרי הציבור להתייחס לסוגיה הבוערת של ביטחונן המופקר של נשים וילדות. באירוע יופיעו גם זמרות מוכרות והקהל מוזמן להצטרף. יום שישי, 11 בינואר, ב-10 בבוקר בכיכר רבין בתל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.